המעמד הזה של יוגרין עולה 18 דולרים, ואת האמת, הוא קצת מאכזב. אני באופן אישי מאוד אוהב את המוצרים של יוגרין, כי אף פעם לא נתקלתי במוצר לא טוב שלהם, אבל המוצר הזה פשוט לא עמד בציפיות שלי, ותכף תבינו למה. בתוך האריזה יש שני חלקים, בסיס וזרוע מחוברים אחד לשנייה, ואת התושבת לסמארטפון, ומהם תצטרכו להרכיב את המעמד. זה לוקח 3 שניות, ולדעתי כל אחד יכול להרכיב אותו בקלות. את הזרוע ניתן להרים ולהוריד, ואז לנעול בזווית הרצויה, והתושבת שבתוכה יושב הסמארטפון מסתובבת 360 מעלות, וגם אותה אפשר לנעול כדי שהוא לא יזוז בזמן שלוחצים על המסך ועובדים איתו. המדבקה שמתחת לבסיס נתפסת בצורה מאוד טובה וחזקה על הדשבורד, ואין חשש שהיא תתנתק ממנו במהלך הנסיעה או כשנוגעים במכשיר. עד כאן הכל טוב ויפה. מה שהצבן אותי במעמד הזה הוא הפטנט של הנעילה האוטומטית. אין כאן לחצן לנעילה או שחרור התופסנים שמחזיקים את המכשיר מהצדדים ומלמטה, וברגע שמניח מניחים אותו בתוך התושבת, המשקל שלו לוחץ על התופסנים שנמצאים בחלק התחתון, וכשהם יורדים למטה מהלחץ, התופסנים בצדדים ננעלים עליו. על הנייר זה נראה טוב, אבל בפועל הם לא תופסים אותו ממש חזק, וזה מרגיש כאילו הוא קצת חופשי, וזה ממש עצבן אותי ופגע לי בחוויית השימוש.